שלום לכל הצופים, אנחנו כאן בביתן של וואוי ב-MWC 2018. וואוי הכריזה על המייטבוק X Pro. זהו מחשב נייד, אבל להתחרות במקבוק פרו של אפל, כאשר מה שמיוחד בו זה המסך. זה מסך ביחס של 3:2, לא 16:9 כפי שאנחנו מכירים, שגודלו 13.9 אינץ'. מה שמעניין פה, המסך בעצם מגיע, נמתח עד לשוליים, עם יחס של 91% במסך לגוף, שזה מרשים מאוד. ניתן לראות את השוליים הדקיקים למדי שמגיעים מקצה לקצה. מה שוואוי עשתה, בגלל שלא היה מקום למצלמה, היא החביאה אותה בתוך המקלדת, כאשר לוחצים על המקש האמצעי והמצלמה נשלפת החוצה. פיצ'ר חביב ומסקרן שסביר כי יצרניות אחרות ילכו בעקבותיה. מבחינת המפרט, המחשב עצמו הוא מחשב חזק מאוד, הוא עובד על מעבד הקור i7 של אינטל מהדור השמיני, הוא שוקל רק 1.33 קילוגרם ועוביו 14.6 מילימטרים, שזה דק יותר אף מהמקבוק של אפל. עוד הוא מציע 8 או 16 גיגאבייט של זיכרון עבודה, עד 512 גיגאבייט של אחסון NVMe SSD. מחירו לא זול, מתחיל ב-1400 אירו, כאשר הוא יושק בקראת החודש הבא.